שלום, אני אבי, בן 54. עברתי 3 ניתוחי גב, פריצת דיסק ושתי השתלות של קיבועים של L3 ו-L4. הגעתי למצב של ממש כיסא גלגלים, שהרגליים לא יכולתי ללכת. עברתי את הניתוחים, ולאחר מספר שנים קיבלתי עוד מכה והחלקתי. הגעתי לרופא אורתופד מומחה שאמר לי צריך לעשות עוד ניתוח, שזה יהיה ניתוח מסובך, ואמרתי לו תודה רבה, אני לא מעוניין. אני הגעתי בעקבות המקרה הזה, המלצה של חבר לאוסטופט. אני לא יכולתי לשבת בקולנוע, לא יכולתי לנהוג, כל היום כאבים שלא יכולתי לעשות כלום, והרופא אמר לי רק ניתוח. הגעתי לשנן אחרי המלצה, עברתי טיפולים במשך 3 חודשים, והיום אני כמעט 3 שנים אחרי הטיפול הזה. המצב מצוין, אני אחרי 3 ניתוחי גב משחק כדורסל, עושה סקי מים, וממש הכל תודות לטיפול של שנן, שזה מומלץ בכל לב.